להפוך את היומיים הקרובים לתחושה של התפרקות. המסע הזה הוא שלכם. תהיה התפרקות, אז גם אתם תרגישו את ההתפרקות. לא משנה אם אתם תעשו אותה. בסופו של דבר, אני אחרבן לכם את כל המסע. ואני ממש מבקש ממכם להיות צי הבוגרים שאתם יכולים להיות, ושים לב כקבוצה לדבר הזה. אני יודע מה זה שיאים, אבל בעצם כל דבר כאן שאנחנו עושים, שבילם זה הפתוחה, והוא ממונה פה למושל, הדבר ראשון שהוא עושה הוא מגיע לארמון המלכותי. הוא רואה שם את המשרדים שלו, מפנה את לשכת המלך, מפנה את כל השטיחים, את כל הכלי זהב, מסדר לו, ואומר, אני עכשיו המלך של קרקוב. ומה שיקרה בגטו הזה, ששנתיים לא יהיה פה גטו. כל מה שהוא יעשה, אז פרנק מתעסק בלסלק מקרקוב כמה שיותר יהודים. פשוט מגרש, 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 ובמשך תקופה מאוד ארוכה אין כאן לקהילה היהודית אפילו מרחב מחיה קטן. רק שנתיים, שנה וחצי, אחרי שהם כובשים את העיר במרץ 41, יקימו כאן גטו. יקחו את כל הקהילה היהודית מהבתים שלהם בצד שני של הנהר, ויעבירו אותם לפה, לגטו אודגוז'ה, שכונת העוני, זה כאילו שכונת הארגזים, אגב. מגיעים את הרגל מהגז בכוונה, שמצור איזה שהם הפוגות. אז תנצלו את זה לחוגות פנימיות, לא להתפרקויות. אנחנו נמצאים בחצר שנשארה מבוהאי, שנשאר מתקופת הגטו. גרה פה בסך הכל שעה אחת, עכשיו אני רואה עוד אישה, לא נמצא. ובעצם המקום נראה כמו שהוא. אנחנו נכנסים למקום הזה כי לפני פעם, בפעמים ראשונות שאנחנו מגיעים לכאן, לחצר הזאת, והסיבה שהגענו לכאן, לחצר הזאת, היא כתובת של ילד מאחד המסעות, להריץ. כתובת של ילד מאחד המסעות שהגענו אליו, והסבא שלו נשאר, הסבא שלו בחיסול של הגטו באקציה האחרונה, התחבא פה, בחדר הזה, בחדרון הזה, חפר לעצמו מין בור, התחבא. קצת לפני שהמלחמה פורצת, פה בקרקוב היה סניף של תנועת נוער. תנועת הנוער לא שרדה. קראו לה עקיבא. הם היו מן הצופים הדתיים, הנוער המסורתי. הם היו תנועה כזאת שחלמו על ארץ ישראל. בפעולות של התנועה הם עושים שיעורי עברית, מלמדים את חידון מפת הארץ, איפה זה חדרה? הם היו עושים מחנות קיץ, יוצאים לטיולים של התנועה, ואחרי שהיית מסיים שם את כיתה י"ב, התנועה הייתה מארגנת לך כניסה לקיבוץ הכשרה, זה היה מין חווה חקלאית, ששם היית מכין את עצמך לחיים בארץ. אני לא יכול לדבר עליהם מבלי להציג את פניהם ומי הם היו. ולכן אני חייב לעשות זה. ראשית, אני רוצה להציג לכם את הבן אדם המדריך. תגידו מה זה בן אדם, כל מילה שלו בסלע. הוא אומר מילה.